אל תקשיבו להורים שלכם. ההורים שלכם הם האנשים האחרונים שהייתי לוקחת מהם עצות על הקריירה שלי. עכשיו, אני יודעת שזה נשמע מזעזע, אבל תקשיבו עד הסוף. אמא שלי הייתה בטוחה שאם אני לא אסיים את התואר, אני ארוס לעצמי את החיים. אז עשיתי בדיוק מה שאמרו לי, הלכתי ללמוד, השקעתי, התאמצתי והגעתי לשנה השלישית באוניברסיטה. ואז הבנתי שזה בכלל לא החיים שאני באמת רוצה, ושאני עובדת כל כך קשה בשבילם. ופרשתי, והפחד הכי גדול של ההורים שלי התממש. לא סיימתי תואר, לא הלכתי במסלול המסודר ולא עשיתי מה שכולם עושים. והיום אני מודה לאלוהים שזה קרה, כי ההורים שלי נתנו לי עצות מתוך העולם שהם הכירו, ולא מתוך העולם שאני חיה בו, וזה ההבדל. אם אמא שלי מהנדסת מיזוג אוויר, ברור שאני לא אבקש ממנה עצות איך לבנות עסק בתחום הריפוי, וזה לא בגלל שהיא לא חכמה, אלא כי היא מעולם לא עשתה את זה. או שאם גדלתי בבית קשה, שיש בו הרבה מריבות, ביקורת, ריחוק רגשי, למה שאני אבקש עצות על אהבה מאנשים שבעצמם לא הצליחו להחזיק מערכת יחסים בריאה? זה לא אומר שהם אנשים רעים, זה לא אומר שהם לא אוהבים אותי, זה פשוט אומר שאהבה זה לא תחום המומחיות שלהם. אנחנו לוקחים עצות מאנשים לפי הניסיון שלהם, ולא לפי הקרבה המשפחתית שלהם, והרבה אנשים חיים היום חיים שהם בכלל לא רצו, רק כי הם ממשיכים לציית לפחדים של ההורים שלהם. אז לא. אני לא אומרת לא לכבד את ההורים שלכם, אני לא אומרת לזלזל בהם, אני אומרת משהו הרבה יותר פשוט. אל תקשיבו להורים שלכם בנושאים שהם בעצמם לא הצליחו בהם.